מחשב הפנטיום ניצב בכבדות על השולחן החום של סבי. בעצם, על שולחן הפסח של סבתי. הנה ראש דג, בקערת חרסינה עיגולי גזר. עקש ססמה, פוסק שוער האינטרנט. קחי עוד קרפלח, מציע הסבתא. יש הרבה במטבח. אין מקום בדיסק, זועק מנהל המערכת. מתחת לזכוכית השולחן מונחות תמונות. אבי סבתא, טבעות השן אל תוך הזקן, מבירה לבירה נדד, מודסיה לסופיה, לקושטה, לקעיר, ואם סבתא בשביס נשרכת אחריו. ועוד ילד נולד בבירה חדשה, בלתי נודעה. עוד שפה חדשה, ומה הלאה? ודאי חשבה. האם נגיע לנחלה? התוכנית אינה מגיבה, צא מחלונות, סיים משימה, מודיע מערכת ההפעלה. בפינה השמאלית, מתחת לזכוכית, תמונת חתונה, ועוד בת, נכד, נכדה. למשחק הזה אין לך מספיק זיכרון, מטריע מנהל הזיכרון. עם צילומי המשפחה, מתחת לזכוכית, כתובות אתרים ופקודות על שכחה. שלח אל סל המחזור, זועק פנטיום בקריאת התאבדות. וסבתא מחייכת, אל תתלונני. וברגל ובגף כפופים מביאה לסבא כוסית ערק עם מלפפונים. והזיכרון מתמלא ברגשות וגעגוע לזיידה ולבובה. ללא גיבוי.